אחרי הקורס הזה אני בטוח ב100% שאנחנו נגיע לכל מקום שנכוון, וזה המון בזכותכם, זה הדבר הכי טוב שעשינו לעסק שלנו, ואנחנו גם ממליצים לכל מי שאנחנו רואים בכל מקום, אנחנו אומרים, תשמעו, זה הדבר הכי טוב שאתם תעשו אי פעם לעסק שלכם, אין דבר יותר טוב מזה. היי, אני ברק רום, מאסטר ליחסי ציבור לעסקים קטנים. ב-20 השנה האחרונות סייעתי לבניית עשרות מותגים מצליחים בישראל. אלה שאתם ואני מזהים כמובילים בתחומם כאוטוריטות. אלה שנחשבים למומחים גדולים בעיני כלי התקשורת, ואז גם בעיני הקהל. ביניהם אלון גל וחברת האימון תות, רונית רפאל, מירי בלקין, גלית לוי, דוקטור דוב קליין, ארומה ישראל ורבים נוספים. היי, אני רון שמעוני, מאסטר בינלאומי למחירות. אחרי 20 שנה בארצות הברית אני מגיע לארץ ללמד עסקים קטנים, לתמחר גבוה יותר ולסגור עסקאות. ב-20 שנה האחרונות בניתי מספר חברות גדולות, ואת העקרונות האלה אני מביא אליכם. בשנה האחרונה רון ואני ייצרנו קורס שנקרא חליפה עסקית. בקורס הזה עברו מאות אנשי עסקים קטנים, שהם בעלי עסקים או מנכ"לים בכירים בעסק של עצמם, שביקשו להיות מפורסמים ומצליחים. כאלה שלא רוצים להיות ליד ההצלחה, אלא ממש לגעת בה. כאלה שהיום אתם ואני מזהים כמובילים בתחומם. הם למדו איך לשווק מצוין, איך להיות מיוחצנים נהדר, איך לבנות את הקריירה שלהם בכלי התקשורת כדי להתפרסם, ואז איך למכור, לשווק ולסגור את העסקה בהצלחה. בימים הקרובים תוכלו לקבל מאיתנו סט קליפים חינמים. קליפים שהם כולם כלים לעבודה מיידיים. אין שום מילה תיאורטית שם. הכל פרקטיקה הלכה למעשה. ונתחיל מהתחנה הראשונה הזאת שכל רכבת של עסקים מוצלחת נוסעת ממנה, הרכבת שמתחילה באסטרטגיה ובמיתוג. בואו נצפה ונלמד. אני רוצה לתת לכם את ההסתכלות שלי ותכתבו אותה פעם אחת, כי זה אבן היסוד לכל התהליך כולו. מיתוג בעיניי, יש לו רק דבר אחד, פירוש אחד, הבטחה. שחלק מהדברים שאמרתם באמת רומזים לשם או דומים לזה במילים אחרות. כשמישהו מציג עסק ממותג, אז אני אתן לכם טיפ, היום כל אחד הוא מותג. אני לא יודע מי מכם עובד בחברה, והוא סמנכ"ל כספים, הוא עבד בחברה והיה בכיר בחברות, היום פונים אליי המון אנשים כאלה שהם שכירים בתוך חברות, ורוצים לשפר את מעמדם, ואנשים השכילו להבין שכל אחד שם הוא מותג בפני עצמו. מנהל כספים בעסק הוא מותג, וסמנכ"ל הוא מותג, ומנהל מחירות הוא מותג, ומנהל שיווק הוא מותג. וחוסר ההבנה שהם כאלה גורמים להם בעיות בלטפס לשלב הבא, או לקבל הצעות מבחוץ. כי אם מתייחסים לעצמם כחלק מהארגון ולא כאל מותג, מתחילות בעיות. לכן מותג, הפירוש שלו זו הבטחה. וכשאתם באים לשמוע, כשאתם שומעים את המשפט הזה, אני רוצה שישאלו תמיד מה שכתוב פה. הלקוח תמיד שואל את עצמו, תמיד, לעולם, מה זה אומר עליי שאני משתמש בשירות שלכם? בין אם אתם ערים לזה, ובין אם לא, זאת השאלה הראשונה שעוברת בראש של אדם שהולך לספר שהוא לקוח שלכם. מה זה אומר עליי שאני נתתי לעומרי רווח לטפל לי בפייסבוק או הלכתי ללמוד אצלו? מה זה אומר עליי שאני השתמשתי בספר של רועי הניג ואני אוכל אכילה לפי ההנחיות וההוראות שלו? מה זה אומר עליי שאני אצל משפחת צדק מקבל שירות משפטי או אצל עזרוב, או הייתי בסדנה של זאת או אחרת או כל הדברים האלה? מה זה אומר עליי שהוצאתי תקליט אצל בצלאל? מה זה אומר עליי? אם זה לא אומר עליי כלום, הכתבתם את התחנה הראשונה שבלעדיה קשה מאוד להתקדם. ואני רוצה לתת לכם שתי דוגמאות, חלק כבר שמעו את זה בפגישה האישית, אבל אני חייב לחדד את זה כדי לסגור פה, ליישר את כולם ימינה. אני לוקח שני מותגים גדולים כדי שפשוט כולם יכירו, זה לא קשור. גם למותגים קטנים יש את זה, לכל מותג שעבר מיתוג יש את זה, כולל אני עצמי. נוקיה, היו טלפון סלולרי, רגיל, לפני 15-17 שנה. עוד טלפון. כשהתחילה המהפכה הזאת, הם יצאו עם כל הגל החדש, ואז הם שיפרו את המכשירים, ולפני 10 שנים עברו את התהליך המרכזי שלהם, והם אמרו, אוקיי, ישב מולם אסטרטג, וישבו משרדי יחסי ציבור, הם לקחו 2, ואמרו, בואו נראה, מה זה אומר עליי? מה זה אומר על הלקוח? ואיזו הבטחה אני אצור אצלו בראש, מה הערך שאני אשתול אצלו בראש, כשהוא ירים טלפון ויחייג מנוקיה. קודם כל הוא יקנה נוקיה. ואז אני שואל אתכם, האם מכל טלפון סלולרי בעולם שאתם תתקשרו, האם תקבלו תשובה מצד שני אם דייקתם במספר, והאדם זמין? האם כן או לא? כן. אבל רק נוקיה השכילו לומר connecting people. אני ברשותכם נכתוב את זה בעברית, כדי לא לעשות טעויות מביכות באנגלית. connecting people. connecting people, נכון. connecting people.
זאת אומרת, נוקיה מחברת בין האנשים. למה הם עשו את זה? בדיוק מהסיבה שאני אבקש מכם לעשות את התהליך הזה עם עצמכם, כבר בהפסקה הזאת וכבר בסיום המפגש הזה, כי כל המפגש הבא ייראה אחר לגמרי, אתם תהיו הרבה יותר ממוקדים כבר, ואנחנו עוד נדייק את זה. אחד הפחדים הכי עתיקים של בן האדם, יש המון פחדים לבן האדם, אחד הפחדים העתיקים והוותיקים והמוכרים ביותר, זה להיות לבד. בן האדם חושש, בן אדם סביר, חושש להיות לבד, זה לא נעים. ולכן, נוקיה, הלכו והשתמשו בהבטחה. הם יצרו הבטחה בראש שאומרת, יש לך נוקיה בכיס, ביד, בתופסן, אתה, ידידי, לא תהיה לבד. אתה תמיד יש לך פוטנציאל להיות מחובר. לכאורה, משפט דבילי תגידו. מה זאת אומרת? מה, כל טלפון מוציא טלפון, מה זה שטויות האלה? ואם הוא יהיה עלי בודד, אז מה יעזור לו? אבל, תסתכלו איזה תהליך הם עשו, ומה הם יצרו לאנשים בראש. שנתיים אחרי המיתוג הזה, הם היו הטלפון הפופולרי ביותר במחירות בעולם, בגלל שהם יצרו את הדבר הזה. עכשיו תבינו, מתוך זה נגזר כל התהליך. כשאתם שומעים מיתוג בסוף, יותר אל תחשבו שהפירוש של זה הוא כרטיס הביקור. כמו שמישהו אמר, סלוגן, לוגו, כרטיס. זה אחד התוצרים הסופיים, תוצרי הלוואי הסופיים של תהליך המיתוג. מיתוג לא יכול להתחיל בשפה גרפית, או בסלוגן, מי שאמר, או בכל דבר כזה. זה הסוף. זה הסוף, זה אחד מהתוצרים הסופיים. מיתוג מתחיל בבחירת הערך שאני רוצה לשדר ללקוח, שיגיד מה זה אומר עליי שאני הלכתי לשרה ומילי והשתמשתי בהם כדי לעצב את האירוע שלי. אני מעצב אירועים. אני יכול ללכת להוא, אני יכול ללכת אליהם. האם זה אומר עליהם משהו שהשתמשתי בהם? ומה ההבטחה שאני יוצר אצל הלקוח בראש? אז כרגע, אם אנחנו לא מספיק מפורסמים, יכול להיות שזה לא אומר כלום ללקוח. יכול להיות שהלקוח הולך למשפחת צדק, והוא אומר, אחלה עורכי דין, אני יודע, לא יודע להגיד יותר מדי, תיפלו בי סבבה, אנחנו נעבוד על זה במהלך המפגשים. אבל את ההבטחה אנחנו צריכים ליישם ממחר בבוקר. אנחנו חייבים להתחבר לערך המרכזי, לערך המוביל, אותנו בדיוק, וזה חייב להיות משהו חד כמו חץ מהגיהנום למרכז המטרה. אחד, לא שניים, לא שלושה, לא ארבעה. יש מקום אחר לשים את הפירוש של זה, את המשפטים שאנחנו רוצים. אבל המסר חייב להיות אחד. מה זה אומר עליי שאני הולך להתאמן אצל רחלי בפילאטיס? למה אני לא אלך לזאתי או לזאתי או לזאתי? מה הסיפור שלה? אם היא לא יודעת להגיד את זה, יש פה כמה בעיות. אחד, כנראה שזה משפיע על שיחת השיווק שלה, שהיא לא מספיק מדויקת. שתיים, בהנחה שכבר נגיד פנו אליה מהמקומון או מעיתון לאישה, ואומרים, תראו איזה עיניים כחולות יפות, מתאים לנו בשער, והיא גם אשת עסקים, אגב, בת 23, עם עסק עצמאי, לא מכיר הרבה כאלה, סיפור לגיטימי גם לליידי גלובס, אבל בסוף, נגיד שכבר היא תעבור את המשוכה ותגיע ותתראיין. אתם יודעים כמה כתבות יש בליידי גלובס, במגזין אחד? 22 כתבות מגזין. מישהו באמת חושב שכולם קוראים את כל המגזין? כותרות. במקרה הטוב קוראים כתבה או שתיים, אני קורא 3 כתבות או 4, ואני עובר על כל הכותרות ועל המשניות, נדבר מה זה. אבל אם כבר כתבו עליה, לא כדאי שהיא תשאיר לפחות חותמת של משהו שהיא רוצה להעביר, אבל רוב העסקים במדינת ישראל לא עושים את התהליך הזה. הם באים ומתראיינים ספונטנית. פעם אומרים קצת ככה, פעם יוצא לו בבוקר. זאת הסיבה ש9 מכל 10 קמפיינים בממוצע ביחסי ציבור לא מצליחים. זה פשוט מדהים. 1 מ10 מצליח להגשים את הציפיות של הלקוח. אתם יודעים למה? כי הוא מסרב לעשות את התהליך הזה עד הסוף, כי זה תהליך כואב וקשה ומסובך מאוד. כי רוב העסקים הקטנים במדינת ישראל, שכולנו שייכים, גם אני עדיין עסק קטן, למרות העובדים שיש לי, אני נחשב לעסק קטן, רובנו מפחדים לוותר על דברים. כשאתם תצאו מתל אביב ותצפינו את הדרים הוא מאוד מאוד רחוק, אתם תראו למשל ששלטי עורכי הדין מתחילים לתפוס גובה. חלקם מגיעים אפילו וזהים לעזריאלי. בנהריה, בוויצמן ובשדרות הגעתון, זה עיר של רחוב וחצי, השלטים מסתירים את השמש, תמיד יש שם צל. אתם יודעים למה? למה? מישהו חושב למה? כי הם פחדנים. כי הם חושבים שאם ישימו בשלט מקרקעין ומסחרי ודיני אישות וליטיגציה ורשלנות רפואית ולא יודע, ביטוח לאומי, אז מה הם אומרים? מה, אני אבל? אני יושב בנהריה, אני חייב להביא את הפרנסה, איך אני אפרנס את המשפחה? סופרמרקט. יעבור בן אדם, היי, דרסו אותי, אין נזיקין, אני אבוא לפה, ביטוח לאומי, אני אבוא לפה. שזה בדיוק התהליך ההפוך לחלוטין בחיים של אנשים רציניים. אין עסק אחד בעולם שהצליח שעובד בשיטה הזאת. אין דבר כזה. אין לכם מושג כמה אפקטיבי זה. אני יכול לתת לכם מלא דוגמאות בכל הלקוחות שלי, באלון גל, בדוקטור דוב קליין, ברונית רפאל, במצפה הימים, בעיירות הכרמל, בארומה ישראל. כולם לקחו החלטה מאוד מאוד ברורה, וההגדרה שלהם הייתה מאוד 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 נקייה.
והם ויתרו על המון דברים שהם יודעים לעשות, כולל אני, בהגדרה שלי. ויתרתי על המון דברים, אני יכולתי להגיד המון דברים. לא רלוונטי. בנדיקט מגיש ארוחת בוקר כל הזמן, הם תמיד יגידו לכם בוקר טוב, שימו לב למיתוג, מגישים ארוחת בוקר, כל שעה שתבואו גם בלילה זה בוקר טוב, השעון במסעדה תמיד מה מראה? תמיד 7, והכוונה היא לבוקר, וכל ההתנהלות היא בוקר, אפילו שתבואו בלילה, וכל הארוחות הן ארוחות בוקר, אפילו שיש ביצה עם סטייק. זאת אומרת, אחרי זה לפיתוח המוצר יש המון התפתחויות. ניצן יכול למכור אחרי זה את כל השירותים שלו בעיריית חשבון, אבל בשביל להביא מישהו להבחין בו, בשביל להביא מישהו לרצות, זה. מי אוהב מסעדות? או הולך לאכול בחוץ לפעמים? מה, כשאתם רוצים בשר, לאן אתם הולכים? את האמת תגידו לי. אתם רעבים, בא לכם בשר. טוב. מה עוד? אל גאוצ'ו. מה עוד? דגים? יפו. מסעדה. בני הדייג. טוב. מה עוד? נכון, ג'אקו, לשעבר. ברבוניה. מה אני רוצה להגיד לכם? זה לא סתם, מה? פורי. נכון. זה לא סתם, ואני לא נכנס כרגע לסושי ושמושי והכל, זה לא סתם שאתם אמרתם את השמות האלה. מזה תתחילו להשכיל ולהבין את התהליך. אתם חושבים שבני הדייג לא עשה חרקירי, אני גם מכיר אותו, את המנהל שלו, עמי קדוש, אתם לא רוצים להיות איתו בחדר אחד, מאוד עצבני, אבל אתם חושבים שלא עשו חרקירי לפני שהם נהיו בני הדייג? אתם יודעים מה זה להגיד על מישהו בני הדייג? אתם יודעים כמה מחויבות יש מאחורי המשפט הזה? אתם יודעים מה לא יכול להיות לו במסעדה כשהוא בני הדייג? איפה הוא בעיקרון הסופר ועורך דין הגדול עם השלט? אתם יודעים מה זה להגיד ארוחות בוקר 24 שעות ביממה? אתם יודעים כמה דברים לא יכולים להיות בארוחות בוקר 24 שעות ביממה? אגב, יש להם הרבה מוצרים, אבל המון נפסלו על הסף. אתם מבינים מה זה להיות פרנג'ליק או סושי בר? או קיוטו שהם לקוחות שלי, קיוטו סושי בר? אתם יודעים כמה דברים לא יכולים להיות בסושי בר? אבל תראו על כמה דברים מוכנים היו לוותר, בשביל להחזיק חזק דבר אחד. הקורס עזר לי בכמה מובנים. קודם כל, הוא עזר לי לעשות סדר ולהבין מה בדיוק אני עושה, ומה ההבדל ביני לבין אנשים אחרים. זה גרם לי להיות הרבה יותר יעילה, הרבה יותר ברורה, הרבה יותר חדה, להבין בכלל איך לחשוב אחרת, עסקית, שיווקית, יחצנית, ופשוט הקפיץ אותי בכמה מדרגות קדימה, אני מאוד ממליצה.